Alexe Gazelinski. Mispał 12 Joe Aleksander. 13 Lana Adek. 20 Toma Polak. 18 Ildo Stoker. Mispał 3 Noah Markovic. מאמן הקבוצה, דני פרנקו, ועוזר המאמן, מעוז מלכה. משקיף המשחק יהודה שקמה, שופטי המשחק, עופר מנהיים, אורי שלוי ויואב לוברוביץ'. לשירת התקווה, אתם מוזמנים לעמוד. Woo!
ערב טוב, ברוכים הבאים לרוממה, המחזור השני בבית ב' של דלה ספורט הליגה הבלקנית. מכבי חיפה אוטוטו פוגשת את עירוני נהריה. מכבי חיפה במחזור הראשון הפסידה לגלבוע גליל, נהריה הייתה חופשית, לכן זו הופעת הבכורה של הקבוצה של דני פרנקו במסגרת הזו, במסגרת הליגה הבלקנית. כמו שאמרתי, בית ב' זה הבית הצפוני. עכשיו אנחנו בזריזות נראה את החמישיות של שתי הקבוצות. דניאל סואנה עם קריס דאו, לבריין אש, רומן סורקין, אבי בן סימול ודונטה סמית. שימו לב, אגב, דונטה סמית ודני פרנקו, הקשר שלהם ידוע. כשבצד השני, קיילין לוקאס, דבון סקוט, ג'רון בלוסום גיים, ניב מסגב וג'ו אלכסנדר. מאוד מאוד מסקרן יהיה לראות את ג'ו אלכסנדר בתחנה הנוכחית שלו בעירוני נערי, אחרי שהוא היה במכבי תל אביב ובהפועל חולון. שלושת השופטים שינהלו את המשחק הזה, עופר מנהיים יהיה השופט המרכזי, יחד איתו יואב לובושיץ' ואורי שלהבי, לא רותם קוזה, אורי שלהבי, עם משפחת שלהבי ומשפחת קוזה הסליחה. אנחנו אוטוטו יוצאים כאן לדרך. מכבי חיפה ועירוני נהריה כבר שיחקו זו מול זו במסגרת שמינית גמר גביע ווינר. זה היה לפני קצת פחות מחודש. מכבי חיפה ניצחה והספיקה להפסיד למכבי ראשון לציון ברבע הגמר, בזמן שנהריה לא שיחקה בכלל מאז הערב ההוא, ככה שהשחקנים שמגיעים לכאן מעין שרה, שעשו את הדרך דרומה, לא שיחקו כדורסל כמעט חודש. איך זה ישפיע? גם דני פרנקו אמר שהוא לא יודע בדיוק איזה קבוצה הוא יקבל כאן הערב, אחרי חודש שהקבוצה שלו לא שיחקה. מה גם שעירוני נהריה הערב עם שלושה זרים בלבד. הזר הרביעי הוא דומיניק ווטרס, אבל דומיניק ווטרס נחת פה ממש לא מזמן, היא לכך ובהתאם לזאת. אז הנה, זה דומיניק ווטרס, אתם אמנם לא רואים את הפנים שלו, אבל תאלצו להאמין לנו, זה דומיניק ווטרס, ואמור להיות השחקן שישלים את הסגל של עירוני נהריה. לא בדיוק השחקן הקונבנציונלי, הייתי אומר, בנהריה כבר התרגלו לקפריזיות שלו בשנה שעברה, יקבו שעונה הוא יהיה קצת יותר רגוע, וכשהוא משחק טוב אז הוא יכול להיות נהדר עבור הקבוצה שלו. בכל אופן, אבל הערב ווטרס לא משחק, נהריה תנסה להסתדר עם שלושה זרים, כל השלושה כאמור אמורים לעלות בחמישייה. דימס קוט, ג'רון בוסום גיים, ג'ו אלכסנדר, קיילין לוקאס וניב מסגב. בצד השני, אבי בן שימול, קריס דאו, רומן סורקין, דונטה סמית ולבריין נש. עוד רגע אנחנו יוצאים לדרך. חיפה ירצו לראות הערב תרומה קצת יותר משמעותית מאבי בן שימול ומדונטה סמית, שניים שאמורים להיות ההוגנים של הקבוצה הזאת. מול גלבוע גליל היו מתחת למה שמצפים הם. מבחינת נהריה אנחנו עדיין לא יודעים למה לצפות, ראינו אותם בסך הכל פעם אחת השנה, וגם זה היה בגביע ווינר. אז הערב הכל מתחיל מחדש. ג'רום בלוסום גיים ורומן סורקין יקפצו לכדור הפתיחה. שימו לב שנהריה בליינאפ מאוד גבוה עם אלכסנדר, בלוסום גיים ודיבן סקוט. בלוסום גיים ראשון, ואת ההתקפה של הנהריאנים ינהל קיילין לוקאס, שעבר פה בהפועל ירושלים. לדיבן סקוט, בעונה שעברה כמובן בהפועל אילת. סגב עם הכדור הראשון, מחתים. עבירה ראשונה לחובתה של נהריה, זה ניב מסגב. לבריין יש על הקו בפעם הראשונה הערב. אחת משתיים רק לנש, בחור שהגיע לכאן מאורוגוואי, היה מלך הסלים שם, לא פחות. שחקן התקפה מאוד מוכשר.
מול גלבוע ייצר את מרבית הנקודות שלו, אז כך שהמשחק היה גמור. הערב בחיפה יקבו לראות אותו יותר משמעותי לאורך זמן רב יותר של המשחק. בינתיים לוקאס מחצי מרחק, וכן היא לוקאס עם הנקודות הראשונות של עירוני נהריה. נש מול סקוט, נש בחצי סיבוב, הכדור הזה לא טוב, נופל לידיים של פלוסום גיים. מסגב ינהל את ההתקפה הזו לדיוון סקוט, יותר חזק מרומן סורקין, לוקח אותו עד הסוף, ודיוון סקוט גם הוסיף איזה כמה מילים אחרי שהוא מוציא סל ועבירה גם מרומן סורקין. דיוון סקוט ילך אל הקו, יכול להשלים כאן מהלך של שלוש. דיוון סקוט לא מצליח, אבי בן שימול עם ההתקפה של חיפה. אין צעדים במהלך, אין גם סל, סקוט משתלט על הכדור החוזר למסגב עם בלוסום גיים. עבירה, עבירה של דונטה סמית שלא ממש מבין מדוע שלהבי לקח את השריקה הזו. בכל אופן, רומן סורקין כבר יוצא החוצה, פחות משתי דקות על הפרקט, הספיקו לדניאל סואנה לשלוח את שחקן נבחרת ישראל אל הספסל, אלכס צ'ורביץ' עולה במקומו, והנה פלוסום גיים, רחוק מהסל מול דונטה סמית, מצ'אפ מאוד מעניין, לוקאס, הכדור בורח לו, עדיין לוקאס מוסר את זה לדיוון סקוט, שוב סל ועבירה של דיוון סקוט, שפותח את המשחק בצורה מאוד אגרסיבית, מאוד אסרטיבית, ועירוני נהריה גם מחפשת אותו, הולכת אליו, והנה המאזן שלו לפניכם, 4 נקודות, 2-2 מהשדה, עירוני נהריה כבר עם 6 מול האחת של מכבי חיפה. דיוון סקוט, אתם בוודאי זוכרים, בשנה שעברה מגיע לליגת הקורונה להפועל אילת, הוא מותיר כאן רושם מאוד חיובי, כמעט 16 נקודות בממוצע למשחק, 7 ריבאונדים וחצי, בהחלט היה בורק משמעותי בסוף העונה שעברה של אילת, וזה מה שמסדר לו גם את החוזה בנהריה. בינתיים חיפה, לחפש סל שדה ראשון, אולי זה יבוא דרך דונטה סמית, שלא מאיים על הסל. לקחת את בלוסום גיים עם הגב, בן שימול, זריקה קשה, אבל אבי בן שימול לא מכיר את המושג קשה. כמו שאמרתי, סל שדה ראשון למכבי חיפה. אלכסנדר חצי מרחק, זה לא טוב. צ'ורביץ', איזו חסימה של דיוון סקוט, השחקן הכי טוב על הפרקט כאן הערב, ללא ספק שולט מתחת לספסלים. לוקאס לשלוש, נהריה פותחת מצוין את המשחק כאן ברוממה. דניאל סואנה נאלץ להזעיק פסק זמן, כשאנחנו פחות משלוש דקות משחקים כאן כדורסל. עירוני נהריה הרבה יותר חדה, קני לוקאס עם 5 נקודות, דיוון סקוט עם 4, והיתרון של הקבוצה האורחת עומד על 6 נקודות.
מכבי חיפה עם אותה חמישייה, שסי ירדה לפסק הזמן הזה, חוזרת גם כן, הלל הבריין אש. מוצא את אבי בן שימול מולו בלוסום גיים, נעריה גדולה. כמעט איבוד כדור, אבל הייתה נגיעה של שחקן נעריה נשם, דאו, זריקה קשה. מכבי חיפה חוזרת גם מפסק הזמן הזה עם התקפה לא כל כך טובה. אנחנו עם קלי לוקאס להתקפה נוספת של עירוני נעריה, שבהחלט פותחת מצוין כאן את המשחק, לוח התוצאות מסגיר את זה גם. הנה בלוסום גיים, גב לסל מול דונטה סמית, קצת מתעקש בלוסום גיים, וגם איבוד כדור. דאו. נותן את זה לצ'וברביץ' בן שימול. נותנים לו את המטר, בן שימול זורק ומחטיא. ג'ו אלכסנדר על הריבאונד. כמו שאמרתי, נעריה מאוד מאוד גבוהה. גם בעמדה 3, גם בעמדה 4, וקל וחומר בעמדה מספר 5. שחקנים עם הרבה גודל, הרבה מסה והרבה כוח. לוקאס. הנה אלכסנדר, מחזיר את זה ללוקאס שמקפיץ את בן שימול. פעם לוקאס מחטי, מחצי מרחק, זו החטאה ראשונה של קני לוקאס הערב מהשדה. לבריינש. התקפה של מכבי חיפה, אנחנו כמעט במחצית הרבע הראשון, קצת תקועה. עכשיו כמעט איבוד כדור חד משמעית. בלוסום גיים, משתלט על זה לסופו של דבר. ועוד שתיים קלות מאוד של עירוני נעריה. שפשוט משחקת כאן היטב בפתיחת המשחק ברוממה. הנה קריס דאו. דאו מזהה את הנתיב פנימה, קריס דאו, נקודות ראשונות. זה הפורטה שלו של קריס דאו, החדירות האלה, אנחנו זוכרים מנס ציונה. גם בחיפה הוא עושה את מה שהוא יודע לעשות מצוין, סקוט. לבלוסום גיים. לוקאס בינתיים שולט בקצב המשחק. קיילין לוקאס. בלוסום גיים. הרבה מאוד כוח לבלוסום גיים. מאוד אטלטי הבחור הזה. שרון בלוסום גיים כבר יש לו 4 נקודות. אז נכון, אמנם הוא בעונה הראשונה שלו באירופה, בלוסום גיים. בין 27, ובינתיים קריס דאו עם עוד 2 נקודות. ואלה חדשות טובות מבחינת מכבי חיפה. זה המוציא לפועל העיקרי, לפחות בפתיחת העונה הזו של הקבוצה, קריס דאו. נשלים רק לגבי בלוסום גיים, נבחר במקום ה-59 בדראפט 2017, מאז 27 משחקים באמתחתו ב-NBA במדי קליבלנד, שיחק בעיקר בליגת הפיתוח, וכעת הוא מגיע להותיר חותם בישראל. בינתיים חילופים בשתי הקבוצות, אירון ולדס ומייקל בריסקר על הפרקט במכבי חיפה. בנעריה גל גילנסקי ואור לאומי. שימו לב לחוזה העונשין, לא מי יודע מה. עדיין מהלך הגנתי טוב של חיפה. נשגב, זריקה קשה, לא מספיק טוב. גילנסקי מתגנב וחוטף את הטריבונד ההתקפה הזה לאומי. לאומי. גל גילנסקי יכול להשלים פה מהלך גדול, אבל זה לא קורה. זה דאו מעל סקוט. לוקח את זה קריס דאו עד הסוף. קריס דאו! 6 נקודות רצופות של קריס דאו, ומכבי חיפה חוזרת למשחק בזכותו של האיש הזה כרגע במרכז התמונה. קריס דאו. 6 נקודות, והפיגור של מכבי חיפה הוא 4 בלבד. כבר עמד על 8. דאו מצליח לחתוך אותו בחצי.
לריה תחדש את המשחק עם גל גילינסקי. דני פרנקו הרגיש שמשהו בקצב של הקבוצה שלו קצת ירד בדקה, דקה וחצי האחרונות, ולכן מהר לקחת את פסק הזמן. אנחנו רואים שהחמישייה משתנה, ונעריה אמרנו בלי דומיניק ווטרס, מה שאומר שהסגל מעט יותר קצר. סקוט, הפעם חיפה עושה לה עבודה הרבה יותר טובה, אבל סקוט לבלוסום גיים חופשי לגמרי. אלכס צ'וברביץ' הרבה יותר גבוה מאור לאומי. חיפה שוב להתקפת מעבר, מה עושים עם קריס דו? לצ'וברביץ' עבירה של סקוט. מה קוראים אותה עבירה טובה? כי צ'וברביץ' היה בדרך לשתיים מאוד קלות. אבל פעם נוספת, הדברים הטובים שקורים למכבי חיפה עוברים דרך קריס דאו. בשלב מסוים דניאל סואנה יצטרך עוד שחקנים שיכנסו למשחק. צ'וברביץ', הכדור הזה לא מדויק. אחוזי העונשין של שתי הקבוצות ממשיכים לא להיות מי יודע מה מרשימים. מכבי חיפה עם אחת מחמש מהקו, עכשיו אחת משש. אחת מחמש, אני מתקן. עבירה של בריסקר במרדף הזה על לוקאס. תופס אותו אופר מנהיים. זו עבירה רביעית קבוצתית של אירוני נעריה, לוקאס. ועבירה שנייה של מייקל בריסקר. עבירה קצת זולה, כי לוקאס ילך אל הקו ובריסקר כבר עם עבירה שנייה. וג'ורדן כהן, הוא ולא אחר, הוא נכנס עכשיו עבור מכבי חיפה. אמור להיות מתאזרח ג'ורדן כהן, אבל כרגע הוא נרשם עדיין כזר מבחינתה של חיפה. תכף אנחנו גם נראה אותו, את ג'ורדן כהן. אתם רואים אותו מספר אחת בתחתית התמונה. הנה ג'ורדן כהן, אז הוא, כמו שאמרתי, מגיע לכאן כמתאזרח. הייתה בהתחלה מחשבה אולי להשאיל אותו להפועל אפולה או לקבוצה כלשהי בליגה הלאומית, אבל מחליטים בחיפה להשאיר את הגארד האמריקאי-ישראלי, בן 23. הוא מגיע לכאן מדיוויז'ן 2 בארצות הברית, מאוניברסיטת ליהי. די עם מכבי חיפה, וג'ורדן כהן, שאומנם לא היה מעורב במהלך הזה, מאבדים כדור. איזה עיבוד זה של מכבי חיפה, עיבוד שני בסך הכל. ובינתיים גם עבירה בלתי ספורטיבית, עבירה טכנית, למען האמת, לחובתו של דניאל סואנה. אתם בחסות השקט שנכפה על כולנו בגלל הקורונה, אני מאמין שאתם יכולים לשמוע את הצעקות שלו ושל דני פרנקו לא מעט פעמים. אז עכשיו התלונות של סואנה עולות לקבוצה שלו בנקודה מהידיים של קלין לוקאס, שממשיך לצבור לו נקודות. הוא כבר על שמונה. עכשיו סקוט ילך, לא סקוט, כמובן לוקאס ילך עכשיו לזרוק את שתי הזריקות שהגיעו לו אחרי העבירה של מייקל בריסקר. ומכבי חיפה משווה את, רוני נהריה משווה את יתרון השיא שהיה לה, בין שמונה נקודות. שתיים משתיים ללוקאס, שלוש משלוש בעצם, כולל העבירה הטכנית שהוא נהנה ממנה, ולוקאס כבר בדאבל פיגרס. עשר נקודות מתוך 18. של נעריה. זו אמנם רק הליגה הבלקנית, ואני אומר רק במרכאות, אבל מאוד, מאוד עצבני כאן. הרבה עצבים בקרב השחקנים, בקרב הספסלים, בעיקר הספסל של מכבי חיפה. תראו את סואנה, את שפת הגוף שלו. הוא ממש צורח על שלהב עם טווח אפס. דור, דאו. קריס דאו ממשיך לייצר נקודות. קריס דאו ממשיך להיות הדבר הכי טוב של מכבי חיפה. 8 מתוך ה-11 בסך הכל.
ואם דני פרנקו ימצא את הנוסחה לעצור אותו, ייתכן שזה גם יהיה המפתח לניצחון במשחק הערב. לוקאס בינתיים מחטיא, נופל לידיים של אבי בן שימול. דונטה סמית עדיין לא עלה על הלוח, עדיין לא זרק לסל אפילו. דונטה סמית לוקח אותו את בלוסום גיים, עכשיו הוא זורק לסל, וכנראה שזה צריך לקרות כמה שיותר, שהוא עושה את זה לא רע בסך הכל. ודונטה סמית, נקודות ראשונות. סקוט לוקאס, כדור יפה לגילינסקי, הנעת כדור נפלאה של אירוני נהריה, לאומי לא מצליח לסיים את זה, ואירון ולדז על הריבאונד. כמעט ולא אמרתי את השם שלו מאז שהוא נכנס, אז הנה ולדז עם פעולה חיובית ראשונה. סמית מקפיץ שם את בלוסום גיים, אבל לא מנצל את זה לטובת חדירה לסל. בן שימול, עוד שלשה של אבי בן שימול, והנה מכבי חיפה חוזרת. נקודה חמישית של אבי בן שימול. אור לאומי, עוד ניסיון מחוץ לקשת של לאומי, פעם נוספת הכדור כמעט נכנס, אבל כמעט זה לא מספיק. ודונטה סמית שוב לא זורק מחוץ לקשת. ולדז מסבך את שוברביץ' שמוציא עבירה, הוא גם ילך אל הקו. לא בשורה מי יודע מה מבחינת מכבי חיפה, שעד עכשיו קולעת באחת משש מהקו. שוברביץ' החטיא את שתי הזריקות בביקור הקודם שלו. בינתיים ג'ורדן כהן מחליף את קריס דאו. לא מעט דקות מקבל הערב ג'ורדן כהן, לפחות ברבע הראשון, גם לאור העובדה שנאור שרון, שאמור להיות הרכז השני של מכבי חיפה עונה, פצוע ולא עומד לרשותו של סואנה. שוברביץ', פעם נוספת הכדור שלו מאוד קצר, מבוא לארבול, 0 מ-3 מהעונשין, 0 מ-4, וחיפה באחת מ-8 מהקו, 1 מ-7. כדור טוב לצ'וברביץ', ולפתע יש לנו שוויון. נהריה נתקעה לגמרי, וחיפה בריצה של 9-0. סקוט חצי מרחק, יש לו את זה, הפעם לא. נש מלקט את הכדור החוזר, וחיפה יכולה לעלות ליתרון, משהו שלא היה פה דקות ארוכות. שבע שניות על שון הזריקות, אלכסנדר בהגנה מצוינת, נהריה 8 שניות, גילינסקי מאתר את קלי לוקאס לג'ו אלכסנדר, גילינסקי, הכדור שוב זז יפה, אבל גילינסקי מחטיא ומסתיים הרבע הראשון, שוויון 18 בין מכבי חיפה לבין עירוני נהריה במסגרת המחזור השני של תל הספורט הליגה הבלקנית. נהריה פתחה הרבה יותר טוב, כבר הובילה בתשע נקודות, אבל מכבי חיפה, במיוחד בעזרת קריס דאו, מצליחה לחזור כאן למשחק. שני שמות בולטים ברשימה הזו. קיילין לוקאס מוביל את הקלעים של עירוני נהריה עם 10-8 לקריס דאו בצד השני. נציין גם את דיוון סקוט שפתח מצוין את המשחק, אבל קצת נרגע מאז. אבל שימו לב, נהריה, שלושה זרים, אבל רק הם קולים. עד עכשיו בעשר הדקות הראשונות.
הרבע השני כאן ברוממה אוטוטו יצא לדרך. דלי פרנקו יעלה עם ארבעה ישראלים, לא פחות, משגב, אור לאומי, אופק בן יעקב, ג'ו אלכסנדר וקיילין לוקאס. דיוון סקוט מקבל בעצם מנוחה לראשונה מאז שהחל המשחק. מצד השני, אבי בן שימול, ג'ורדן כהן, לבריין אש, אירון ולדז ורומן סורקין, שהוא כאן, רומן סורקין כאן. אנחנו כמעט שכחנו את זה, הוא הוחלף אחרי פחות משתי דקות על איזושהי סגירה הגנתית לא טובה ככל הנראה, ומאז נעלמו עקבותיו לפחות ברבע הראשון. אז הנה הוא כאן, והוא גם מקשקש את ג'ו אלכסנדר. שני שחקנים בעמדה 4-5 כרגע, שניהם אגב בעמדה מספר 5 כל אחת בקבוצתו. ולדז נש, יתרון גובה מאוד בולט על ניב משגב. אופק בן יעקב בא לדאבל אפ, אז זה אומר שסורקין נשאר לבד לגמרי, ורומן סורקין מחטיא. נש על הכדור החוזר בתוך היער, הסגול, זה גם בחוץ, וגם הטיפ של ג'ורדן כהן בחוץ, ובסופו של דבר הכדור הזה יהיה של נהריה. גב, לאלכסנדר. יופי של מהלך של ג'ו אלכסנדר. גם אפשר להתרגל ללוק החדש עם הזקן העווה הזה של לאלכסנדר. אנחנו היינו רגעים לראות אותו קצת אחרת, אבל התנועה והיכולות הן אותן יכולות בדיוק. בן שימול, איזו מסירה של אבי בן שימול לאירון ולדז. ברוך הבא אירון ולדז למשחק, אולי גם לעונה, אבל אנחנו תרשו לנו להתלהב מהאסיסט של אבי בן שימול. כמה פעמים ראינו אותו נותן כאלה לשחקנים שחותכים. ג'ו אלכסנדר, לאור לאומי לשלוש, עכשיו זה נכנס. פעם ראשונה שאור לאומי פוגע מחוץ לקשת אחרי שתי החטאות. נקודות ראשונות ללאומי. נהריה ביתרון שלוש. בן שימול. את לאומי, סורקין מחפש נקודות, זה לא קורה גם במהלך הזה. נערי על התקפה חדשה עם אלכסנדר, מסתמן שהוא אוהב את המצ'אפ הזה, והוא מוציא עבירה מרומן סורקין שממש נזהר לו לעשות את ה... אבל בסופו של דבר הוא מבצע אותה. עבירה שנייה לסורקין. אנחנו מעיפים מבט לספסל של חיפה. בינתיים סורקין על הפרקט. בן יעקב למשגב, לוקאס, לאומי. פעם נוספת נהריה הולכת לאלכסנדר למהלך פוסט-אפ. זריקה קשה של אלכסנדר, אבל אל ג'ו אלכסנדר, גם בגילו, מעטים הדברים שיכולים להיות קשים, בטח לא הפיידאווי הזה. ארבע נקודות לאלכסנדר. שלושה כדורים חוזרים, ופתיחת רבע שני מצוינת. אבי בן שימול לבריין נש, כמה כוח יש לבריין נש. סל ועבירה לעזר החדש של מכבי חיפה. בזמן שדני פרנקו נותן הערות לאופק בן יעקב על העבירה הזו לבריין נש, בכלל על ההגנה לבריין נש, מספר שמדובר בבחור בן 28, על פניו הקריירה שלו הייתה אמורה להוביל אותו למקומות קצת יותר רחוקים ממכבי חיפה. עם כל הכבוד למכבי חיפה, זה בחור ששיחק בנבחרת הנוער של ארצות הברית עם שחקנים כמו קיירי הרווינג, אבל לבריין יש פה במכבי חיפה. ראינו, לא הצליח גם לקלוע את זריקת העונשין. בינתיים אלכסנדר מתחמם, וכשג'ו אלכסנדר מתחמם מאוד קשה לעצור אותו. רק החמנו ללבריין אש, אז הוא אחראי עכשיו על איבוד כדור. אז גם האפיזודה הנוכחית של רומן סורקין על הפרקט לא הניבה את התוצאות המיוחלות מבחינתה של מכבי חיפה, והוא שוב הולך לספסל. ועכשיו מכבי חיפה עם כל ארבעת הזרים שלה
פלוס אבי בן שימול. אלכסנדר מחטיא, הוא קלה סלים ברמת קושי כל כך גבוהה קודם שהקרס סל הזה היה נראה לו כנראה קל מדי. בכל אופן היתרון עדיין נאריאני. קריס דאו שחוזר אחרי מנוחה קצרה, קלה המוביל של מכבי חיפה הערב עם 8. נש לוולדז, בן שימול ינסה לארגן משהו, כדור שוב חוזר לקריס דאו שעובר דרך דונטה סמית, מוצא את השחקן הפנוי שקוראים לו אירון ולדז, ואירון ולדז עם שלשה ראשונה. אלו חדשות טובות מבחינת מכבי חיפה, כי ולדז לא היה נראה מחובר לכלום ושום דבר במשחק נגד גלבוע גליל, אז ברבע הזה יש לו כבר 5 נקודות. ותודה לדונטה סמית על המסירה האיכותית שהובילה לסל הזה. בינתיים נשגב עם נקודות. אמרנו שברבע הראשון רק הזרים של מכבי חיפה קולים, אז בינתיים ברבע הזה רק השחקנים הישראלים של אירוני נערי קולים נקודות, בין אם זה אלכסנדר, בין אם זה לאומי, בין אם זה ניב נשגב. דאו הולך שמאלה, קריס דאו, אי אפשר לעצור אותו כשהוא הולך ככה לסל, לא משנה אם הוא הולך לשמאל או לימין או אם הוא הולך ברוורס, בסופו של דבר זה נגמר עם נקודות. שימו לב, 10 נקודות, 5 מ-6 מהשדה. אבל הבעיה שהוא עכשיו הולך לקו, ומכבי חיפה הערב מהקו לא משהו, 1 מ-8. דאו ינסה להשלים מהלך של 3, אבל מישהו כישף את הטבעת כאן ברוממה, כי מכבי חיפה עם אחוזי עונשין, אני לא אגיד גרועים כי גרועים יעשו איתם חסד, אחוזי עונשין מחפירים, 1 מ-9. בינתיים לוקאס ל-3, מחטיא. קריס דאו שוב הולך כל הדרך, סמית לוולדס, פעם שעברה זה עבד, גם הפעם זה עובד, והנה מכבי חיפה והאיש הזה דניאל סואנה ביתרון 30-29. אירון ולדז אחראי על 2 שלשות ועל המהפכון הזה שקרה לנו כאן בדקות האחרונות. נעריה קצת איבדה את הראש, לא סומגים עכשיו מאבד כדור, והנה פרנקו מקפיץ את סקוט מהספסל במקומו של אלכסנדר. אלכסנדר פתח את הרבע הזה טוב, יקבל עכשיו קצת מנוחה מהמאמן שלו. הנה דונטה סמית לקריס דאו. דאו שוב פעם עובר את השומר שלו כמעט בלי בעיה, מוציא את זה לסמית וסמית מחטיא. יש סיבה כנראה שהזריקה שלו מחוץ לקשת היא קצת מאוססת. בינתיים לוקאס גם כן קצת מאסס, אבל הכדור הזה לא נכנס. סמית, הגנה נהדרת של נשגב, שמצליח לבלום את המתפרצת הזו בלי עבירה. אבי בן שימול יארגן התקפה חיפאית חדשה. קצת תקוע בן שימול לוולדז. סמית רוצה את הכדור מול סקוט. סמית מנסה לאתר את לבריין אש, אבל להגנה טובה של נעריה עכשיו, ולוקאס להתקפת המעבר. בורח מאבי בן שימול לניב משגב. נעריה מזיזה את הכדור יפה בהתקפה, לזכותה יאמר. בלוסום גיים מסיים. התקפה לתפארת של אירוני נעריה. ג'רון בלוסום גיים מגיע ל-7 נקודות. ואירוני נעריה חוזרת להוביל. האמת מגיע לה אחרי ההתקפה הנאה הזו. התשובה של חיפה מגיעה עם לבריין אש. עוד איבוד כדור של חיפה. לוקאס עד הסוף, אין לו נקודות, אבל הוא ילך אל הקו. העבירה הייתה של נש. מכבי חיפה מאבדת קצת יותר מדי כדורים בדקות האחרונות. 5 כאלה יש לה בסך הכל. על 3 חתום לבריין אש. אז למרות שגם האשמתי את לבריין אש בעבירה,
הסימון של השופטים היה שהעבירה הייתה של אבי בן שימול. היא לכך ובהתאם לזאת, העבירה נשרקה לחובתו של בן שימול, זו הייתה עבירה ראשונה. לוקאס, בניגוד למכבי חיפה שמעמידה אחוזים מכפירים מקו העונשין, רציתי להגיד שלוקאס עד עכשיו קלה ב-100% 5 מ-5, אבל כנראה שהבעיה בעונשין היא בעיה משותפת, כלל קבוצתית מה שנקרא. לוקאס אבל מדייק באחת משתיים והוא עם 11 נקודות, הקלה המוביל בשתי הקבוצות. בצד השני רק שחקן אחד בספרות כפולות וזה קריס דאו עם 10. בן שימון, צ'וברביץ' חוסם שם את משגב, דאו מקבל את דיוון סקוט עליו, דאו מסירה קצת קשה לסמית אבל סמית תופס אותה, ועבירה תוקף של אלכס צ'וברביץ' בניסיון לתפוס עמדה מול בלוסום גיים. זו עבירה שלישית קבוצתית של חיפה עד עכשיו ברבע הזה. הפעם דווקא הספסל של מכבי חיפה לא ממש מתווכח אפילו עם השריקה הזאת, אחרי שראינו לא מעט ויכוחים מצדם של החיפאים. משגב לבד לגמרי לא נכנס. כדור חוזר של קריס דאו, בן שימון מולו לוקאס, כמעט לא נחה הערב לוקאס, עכשיו הוא גם תופס את הכדור החוזר הזה. עוד התקפת מעבר של נהריה, שוב משגב לשלוש, שוב הוא מחטיא, ועכשיו תורה של חיפה לרוץ. סמית לוולדנס, ההתקפה הזו נתקעת, לוולדנס היא מסירה רעה מאוד, קני לוקאס חוטף את זה אבל דורך על הקו ולכן הכדור יישאר חיפאי. הרבה מאוד התלהבות כרגע בספסל של נהריה והרבה מאוד מחמאות לכיוונו של לוקאס. חיפה, לפחות כמו שזה נראה כרגע, יש שעון חדש בהתקפה הזו. קריס דאו, צ'וברביץ' שוב חוסם, ולדס לשלוש, לא נכנס לו, צ'וברביץ' לקריס דאו, ובשביל קריס דאו זה קלה קלות. 12 נקודות יש לו לשחקן הטוב ביותר במכבי חיפה גם הערב, בדיוק כפי שהיה בגלבוע. סקוט למשגב, שוב הוא זורק מרחוק למשגב, הוא דרך על הקו למשגב, אבל זה שהכדור נכנס, אלה כבר חדשות מצוידות מבחינתו ומבחינת עירוני נהריה. 4 נקודות למשגב שמקבל הערב הרבה מאוד דקות מדני פרנקו, אגב הקפטן של עירוני נהריה בעונה הזו ניב משגב, אחרי שבשנה שעברה זה היה טוני גפני. בן שימול משתמש בלוח, משתמש גם ביד ימין למרות שהוא הולך שמאלה. סל של הרבה מאוד איכות והרבה ניסיון שהשתלבו להם זה בזה זה בזו. לוקאס, גילינסקי לסקוט, בלוסום גיים קצת מסתבך אבל בלוסום גיים זריז מאוד, מגיב מהר ושם עוד שתי נקודות על הלוח. סמית זה כמעט בורח לו, דאו לוולדנס, סמית בצד השני, אבי בן שימול במסירת עין עקומה, וולדנס גומר את זה. נגיד גם למכבי חיפה, מגיע לנקודות על המהלך הזה, על התקפה יפה, עם הרבה מאוד מה שנקרא איי-קיו כדורסל, בבן שימול לסמית לוולדז שגומר את זה עם קרס על. סקוט נרגע מאוד מעט הפתיחה, לא פוגע בכלום, גילינסקי על עוד כדור חוזר בהתקפה, סקוט עכשיו בחצי מרחק, יש לו את האלמנט הזה במשחק, אנחנו זוכרים, גם מאלת בשנה שעברה, והוא מגיע לשש נקודות. סמית שוב לוולדז על קו הבסיס, דאו לצ'וברביץ', הוא הזה יוצא החוצה לבן שימול, דקה האחרונה של המחצית הראשונה, עבירה של גילינסקי על קריס דאו, שלישית קבוצתית. עבירה נהריה, גילינסקי, עבירה נהריה.
פסק זמן של דניאל סואנה לנסות ולארגן מהלך טוב שיניב נקודות ב-14 השניות שיהיו למכבי חיפה, וכמובן ינסה לסיים את הרבע הזה בצורה יותר טובה. אנחנו חוזרים לקצת יותר מ-53 שניות של כדורסל כאן ברוממה. צ'וברוויץ', סמית, ולדז, דאו ובן שימול בחיפה, מסגב, גילינסקי, לוקאס, בלוסום גיים וסקוט בצד הסגול של נהריה. 6 שניות ראשון התקפה, בן שימול עכשיו צריך לנסות לתקוף את הסל, זה בדיוק מה שהוא עושה, אבי בן שימול, ועוד חדירה של בן שימול שמסתיימת עם נקודות. אבי בן שימול 9 נקודות יש לו במחצית הראשונה, את כולנו משיג בסטייל, עם הרבה מאוד ניסיון ועם הרבה מאוד יכולת. כמו שאנחנו מכירים את אבי בן שימול, כמו שבחיפה בוודאי היו רוצים לראות אותו, בינתיים עוד עבירה. חיפה כמעט חוטפת את הכדור, אבל בסופו של דבר מה שקורה זה שקני לוקאס ילך פעם נוספת אל הקו. לוקאס עד עכשיו מהקו הזה, מהטווח הזה 6-7, אבל מה שמשמעותי לו פחות זה העובדה ש... אבי בן שימול, שרק החמנו לו על היכולת שלו הערב, כבר עם עבירה שלישית. זו בעצם הייתה עבירה רביעית קבוצתית של מכבי חיפה, לכן לוקאס לא ילך אל הקו, ולנהריה תהיה עוד התקפה אחת. 14 שניות עד על שעון ההתקפה למעשה. לאורמי מוציא את הכדור לקני לוקאס, ג'ו אלכסנדר חוזר בעירוני נהריה לטובת המהלך ההתקפי האחרון של המחצית הזו. מסגב, 6 שניות על שעון ההתקפה, מקבל את דונטה סמית. ניב מסגב, איזה זריקה קשה של מסגב, לא מספיק טוב, ולמכבי חיפה יש הזדמנות לרדת למחצית כשהיא ביתרון. סמית קצת תקוע, מוסר את זה לא טוב, ניב מסגב משתלט על זה, זריקה מסוף המגרש. המחצית הראשונה מסתיימת.
עירוני נהריה, 39, מכבי חיפה, 38. כדורסל לא רע, למען האמת, במחזור השני של דרך ספורט, הליגה הבלקנית. רמה לא רע, יש לנו. מתח, אני מקווה מאוד שיהיה לנו גם במחצית השנייה. אנחנו כמובן נחזור ל-20 הדקות שיסגרו את המשחק הזה, שתסתיים המחצית.
אחד ואתה רואה אחר. אולי מה שקורה זה, יש תקלה, שקוד עונשין, נגיד הסטטיסטיקאי שלנו סימן שזה 12 ריקות, נראה לי שהוא מכניס את הסך הכל לפני שהוא מסמן את הקלה, אתה מבין? מראה לך פשוט הסך הכל לפני. אנחנו יוצאים לדרך עם המחצית השנייה במחזור השני בבית ב' בדלה ספורט, הליגה הבלקנית. מכבי חיפה מול עירוני נהריה שמובילה 39-38. קני לוקאס, ניב משגב, דויד סקוט, ג'ו אלכסנדר וג'רום בלוסום גיים בחמישייה הנהריאנית. אלכסנדר עכשיו נתקל בצ'וברוויץ', יחד עם צ'וברוויץ' על הפרקט, דאו, סמית, בן שימול וסורקין. עיבוד כדור ועבירה של סורקין במהלך הזה, בניסיון לקחת את הכדור מסקוט. עבירה שלישית של רומן סורקין, עדיין ללא נקודות סורקין הערב. לא נכנס טוב למשחק, ומאז די מתקשה, די נאבק. קריס דאו. דאו נעזר שם בית שוברוויץ' לדונטה סמית. לא ממש מאיים על הסל מרחוק. אולי זו אחת הסיבות, כי הוא לא ממש מאפס את היד שלו מחוץ לקשת. רק שתי נקודות הערב לדונטה סמית, 0 מ-2 ל-3. לוקאס, חצי מרחק. היו לו כמה כאלה טובות בחצי הראשון. עכשיו הוא מתחיל עם החטאה ובן שמעון מול משגב. סמית. דאו ל-3. וקריס דאו עם שלשה ראשונה הערב, בניסיון הראשון שלו בעצם, מגיע ל-15 נקודות. וחיפה ביתרון. אלכסנדר, חצי מרחק אלכסנדר, את זה הוא עושה כל הקריירה, וגם בגילו עכשיו, בגיל 33, הוא ימשיך לעשות את זה. סמית שוב מנסה לקחת את בלוסום גיי, מנסה מסירה מתוחכמת שהולכת לאיבוד. איזה איבוד זה של דונטה? איבוד רביעי של דונטה סמית. ואם יש לו כפול עיבודים מנקודות, אלה בשורות לא כל כך טובות לדניאל סואנה ומכבי חיפה. מסגר עובר את בן שימול, כדור שלו לא מספיק טוב. צ'וברוויץ' ודאו להתקפה ירוקה חדשה. צ'וברוויץ' רץ את כל המגרש, וזו עבירה של סקוט. רוצים שם בחיפה בלתי ספורטיבית. פעם שנייה שאלכס צ'וברוויץ' רץ קוסט טו קוסט כזה לדנק הערב ונעצר בעבירה. עכשיו הולכים השופטים לבדוק האם הייתה מדובר, האם המהלך הזה, העבירה של דווין סקוט הייתה בלתי ספורטיבית, או שמא זו הייתה עבירה רגילה. לאחר שתסתיים ההתייעצות הזאת, אלכס צ'וברוויץ' ילך אל הקו. אז בזמן
וצוות השיפוט ממשיך בבדיקה הזו. בכל אופן, זה לא יהיה תענוג גדול מבחינת מכבי חיפה לעמוד הערב על הקו. אחת מתשע. אחת מתשע, אלה האחוזים של מכבי חיפה, לא לשלוש, לא לשתיים, אלא מקו העונשין, כשאלף צ'וברביץ' תורם למאמץ הזה ארבע החטאות משלו. עבירה רגילה, מצביע אופר מנהיים. שזו בעצם השריקה המקורית שהייתה של צוות השיפוט. וצ'וברביץ' וחיפה באחת מעשר. יכול להיות שאנחנו בדרך לאיזשהו סי שלילי. אחת מאחת עשרה למכבי חיפה מקו העונשין. אבל על הקיר חוזר הזה השתלט בן שימול. אלכסנדר נתפס בעבירה. בן שימול. לסמית. סמית, כל הדרך לטבעת, לא טוב לא לסמית, לא משחק טוב לדונטה. בינתיים קני לוקאס, בלוסום גיים עם הגב לסל, הוא אוהב את העמדה הזאת, מוסר כדור קצת מסובך לסקוט, זה מגיע לאלכסנדר לשלוש, וג'ו אלכסנדר ממשיך לצבור נקודות. זו כבר הנקודה ה-11 של ג'ו, אחוזים מצוינים הערב, 5-8 מהשדה, 5 ריבאונדים גם. זה ג'ו אלכסנדר שבנהריה רוצים לראות. דאו לסורקין, נתקל באלכסנדר, אין עבירה. וסורקין, תגידו לו מברוק לרומן סורקין, נקודות ראשונות כאן הערב ברוממה. סורקין, להזכיכם, האיש שסירב למכבי תל אביב בקיץ. בינתיים בלוסום גיים מחטיא. סמית לשלוש, אחוזי השלשות של מכבי חיפה לא משתפרים, אבל מה שעצוב מבחינת מכבי חיפה, ש-33% משלוש, זה הרבה יותר טוב מהאחוזים של המעונשין, שזה אבסורד, אבל בגדול שתי הקבוצות בכל אותו היום היטב הערב מחוץ לקשת. בן שימול, משאירים אותו לבד, ובן שימול מעניש. שלושה שנייה הערב של אבי, חמישית של חיפה. והיתרון חוזר לקבוצה בעלת הבית, לבעלת הבית בלבן ירוק, למכבי חיפה, סקוט. עבירה על אלכסנדר, ודני פרנקו ייקח פסק זמן, שאנחנו 6 דקות ו-15 שניות לסיומו של הרבע השלישי, כאמור המחזור השני, בדלה ספורט, הליגה הבלקנית, בית בית.
כדור סגול, משגב יוציא אותו, דני פרנקו חוזר עם אותה חמישייה, סקוט מסובב את צורקין, מאתר בפינה את בלוסום גיים. אנחנו, זו לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את בלוסום גיים חותך מצד שמאל ומנסה לסיים ביד ימין הרחוקה מהסל והרחוקה גם מהשומר. מין נשק התקפי שאני מאמין שאנחנו נראה לא מעט ממנו במהלך העונה. בלוסום גיים ילך אל הקו, זה יהיה הביקור הראשון שלו הערב על קו העונשין. נעריה בניגוד לחיפה, קולעת לא אגיד מדהים, אבל באופן סביר. 7-11 קבוצתי. בלוסום גיים הוא השחקן השלישי בדאבל פיגרס בקבוצה שלו. מצטרף לקלי לוקאס ולג'ו אלכסנדר. הנה קריס דאו. דאו נעזר בצ'וברוויץ', עובר דרכו. בריסקר, דרך מעט לשחק במחצית הראשונה. עכשיו על הפרקט צ'וברוויץ', כדור הזה לא פוגע בכלום. ונעריה רצה. בלוסום גיים, מסובב את דונטה, נתקל בסורקין, אבל גם סורקין לא מפריע לו. וג'רון בלוסום גיים מעניק את היתרון לעירוני נעריה. היתרון כאן עבר צד לדעתי כל כך הרבה פעמים. כמות דו ספרתית בוודאות. הנה דונטה. עכשיו תורו לקחת את בלוסום גיים עם הגב, אבל דונטה הערב לא במיטבו. ניב משגב, סקוט. לוקאס. קשה, קשה ללוקאס, אבל בסופו של דבר זה גם נכנס. ונעריה מייצרת לעצמה מומנטום. לוקאס, 13 נקודות. 3 אסיסטים. דאו מרחוק. לא פוגע. סורקין עכשיו ינסה. וסורקין קולע, שלושה ראשונה לרומן סורקין. ואלה חדשות מצוינות מבחינתה של מכבי חיפה. לראות עוד שחקנים נכנסים כאן למשחק. סורקין היה מאוד אנמי בחצי הראשון. סקוט בינתיים. סורקין שולח יד ארוכה וגונב את הכדור. עכשיו הזדמנות לחיפה לעלות ליתרון. דונטה עם כל הכוח. סוחט עבירה מאלכסנדר ולך אל הקו. דונטה אל הקו. האם מכבי חיפה תצליח לשפר במעט את האחוזים המחפירים של הערב מקו העונשין? 1-11. דונטה סמית, אפשר לחגוג את הסל הזה כאילו זה גול. אז דונטה סמית כובש מקו העונשין. וחיפה עם 2-12, זה עדיין די גרוע, אם לומר את האמת. בסדר, 1-2 בערב כזה, וכנראה המקסימום של מכבי חיפה, שקולעת ב-15% מהעונשין. כמו שאמרתי, גם ל-3 זה אחוז לא טוב. גם דניאל קוזאינוף על הפרקט עכשיו, בחור צעיר קוזאינוף ינסה להותיר רושם חיובי בדקות שהוא מקבל. פעם ראשונה הערב, סקוט הרבה יותר גבוה ממייקל בריסקר, סורקין מוציא את זה מהסל ונעריה שוב ביתרון. דונטה מוביל את הכדור של מכבי חיפה מולו ג'רון בלוסום גיים. מאוד כיף האמת לצפות במצ'אפ בין שני השחקנים האלה.
בין שימו לסורקין, זה לא נכנס, עכשיו זה כן נכנס. סורקין הלך שם לאיזשהו מהלך מרהיב של הטבעה, כשהוא ראה שהוא לא יצליח לעשות את זה, ניסה לקלוע בדרך קצת יותר קונבנציונלית, ובסוף זה גם נכנס לו. לאומי, לוקאס, הוא לא מייקל בריסקר. לאומי, עברה. מספר שג'ו אלכסנדר בינתיים ירד לספסל. ארבע עבירות יש לו לאלכסנדר. ולכן ייתכן שאנחנו לא נראה אותו כאן בדקות הקרובות. פרנקו בוודאי ירצה לשמור אותו לדקות הסיום של המשחק הזה. עכשיו גם קיילין לוקאס. אתם רואים אותו יורד, מקבל קצת כפיים מהחברים שלו. יורד לקבל מנוחה שהוא די זקוק לה, כמעט לא נחה ערב קיילין לוקאס. נח בעצם חצי דקה, אולי. לאומי, מהעונשין מדייק. לאומי, אחת משתיים יש לו. דו, קריס דאו. עוברת גל גילינסקי, מאתר את בריסקר, זו הבלטה שלו, מייקל בריסקר, זו הבלטה שלו, זה הטיקט שלו, זה מה שהוא עושה, אולי הכי טוב בליגה, מייקל בריסקר, קאץ' אנד שוט, זריקה ראשונה מחוץ לקשת, שלשה ראשונה שלו, סקוט, בינתיים לאומי ינסה להחזיר בשלשה משלו, וזה בדיוק מה שהוא עושה, אור לאומי, עם שלשה שנייה, והיתרון שוב מחליף ידיים, ועכשיו היתרון הזה סגול. בן שימול, דאו. נטפח לשון כאן משני הכיוונים, עכשיו זה תורו של דאו. לקלוע את השלשה השנייה שלו, ולעלות ל-18 נקודות. הקלה המוביל כאן על הפרקט ברוממה. משחק יפה של נהריה בין גבוהים, אבל בלוסום גיים לא מצליח לסיים את זה. נש, עבירה של סקוט. עבירה רביעית קבוצתית, בסך הכל של נהריה. עבירה שלישית של סקוט, והלוח של נהריה מתחיל להתמלא, אלכסנדר ראינו אותו קודם עם ארבע, אם גם סקוט יבצע את העבירה הרביעית שלו, זאת תהיה בעיה, מבחינתו של דני פרנקו. קריס דאו, מנסה מסירה מתוחכמת שלא מגיעה ליעד שלה, עכשיו בלוסום גיים, רץ את המגרש בלוסום גיים, אבל מחטיא, ולטז שחוזר לפרקט אחרי דקות ספסל רבות, 10 נקודות היו לו לוולדז ברבע השני, כולן היו ברבע השני. נש. מועד נש, אין צעדים קופים השופטים. מייקל בריסקר מאותה בלטה בדיוק הפעם, זה לא נכנס. בן יעקב חזק על הריבאו. גילינסקי. וולדז גונב את זה, אבל הכדור יישאר סגור. במחיאות כפיים ומחמאות מקבל ולטז על המערך האחרון. עבירה טכנית בינתיים לדני פרנקו. שמאוד לא אהב את אחת השריקות כאן, זה רק כמה מילים לכיוונו של אורי שלוי. וקריס דאו. מדייק מהעונשין. וזו בשורה בערב הזה של מכבי חיפה. כדור יישאר נהריאני. לאומי, נהריה בסיגור של 4 נקודות. לאומי, מהלך יפה של הבחור שהגיע הקיץ מפני הרצליה. היה שותף לעליית הליגה בשנה שעברה מהלאומית. העונה אומנם לא הסתיימה בליגה הלאומית כזכור, אבל הרצליה עלתה. נש. קוזהינוף. ולדז עד הסוף, מהלך יפה של אירון ולדז. אז במשחק מול גלבוע גליל הוא לא היה קיים, הערב סולידי וטוב
12 נקודות, מאוד אסרטיבי גם. וזה מצוין מבחינתה של חיפה בינתיים, בלוסום גיים. מחטיא שם הזדמנות לסל ועבירה. צריך להרוויח את שתי הנקודות מהקו. ראשון של בלוסום גיים בכלל לא פוגע בטבעת, עובר דרך הרשת. שימו לב לשורה הסטטיסטית שלו, 14 נקודות, 4 כדורים חוזרים, קלה המוביל של רוני נערי הערב. כמובן שאנחנו מנכסים אותו, ובן יעקב היה הכי ערני לכדור החוזר. סקוט לא מצליח לסיים את זה, אבל זה יישאר של נעריה. גילינסקי לא מסתכל על הסל. בלוסום גיים לעוד ניסיון, ועכשיו זה נכנס, ונעריה מגיע ל-60. דאו ל-3, לא מספיק טוב, ונעריה תלך לכדור אחד. תנסה לסיים את הרבע הזה ביתרון. לאומי מולו מייקל בריסקר, סקוט מגיע לסוף, עבירה של בריסקר. איזו עבירה זו של מייקל, עבירה שלישית, ובגלל שחיפה מעל לתחום העבירות, לאומי ילך אל הקו. לחיפה יהיו אחר כך 6 שניות ו-6 עשיריות כדי לנסות ולייצר נקודות משלה. לאומי, יש לו לזריקות שלו, יש קשת כל כך יפה. הכדור הזה צולל פנימה, לאומי יוכל גם הוא להגיע לספרות כפולות. היא נקלה גם את הכדור השני. הוא אכן קולע. נעריה ביתרון נקודה. נש מוציא את זה כבר לבריסקר. חיפה ממהרת, היא צריכה למהר. הכדור הזה בורח לבריסקר, וזה כמעט נכנס. זריקת ההתאבדות הזו של אור לאומי כמעט הולכת פנימה, אבל כך או כך, עירוני נעריה מסיימת 3 רבעים ביתרון, 62-61, הרבע הזה בשוויון מוחלט, 23-23. אני רוצה להאמין שזה מבטיח לנו דרמה ומתח עד לסיום המשחק. הנה הקלעים הבולטים בשתי הקבוצות. קריס דאו מעל כולם במכבי חיפה, שמקבל את הערב גם את אירון ולדס וגם את אבי בן שימון עם 12 נקודות. אבל שימו לב מה קורה לאודונטה סמית, רק 3. בצד השני חלוקת נקודות יפה של עירוני נעריה. בלוסום גיים 16, לוקאס עם 13, אלכסדר 11, לאומי 10 וסקוט עם 8. Yeah.
אנחנו יוצאים לדרך. ברבע הרביעי, דאו בן שימול, סורקין נש ווולדס בחיפה. בצד השני, לאומי, סקוט, בן יעקב, לוקאס שחוזר אחרי המנוחה, וניב מסגב, ג'ו אלכסנדר על הספסל עם ארבע עבירות. אבי בן שימול לקריס דאו, סורקין רחוק מהסל, נסה לקחת את סקוט בלואו פוסט, סורקין לא בכיוון, לאומי חזק על הכדור החוזר, ולוקאס מריץ את נעריה קדימה. סקוט מאתר את לאומי, זה אדיר. אבי בן שימול מול ניב מסגב לקריס דאו, נש דוחף עם יד שמאל את מסגב, אין שם עבירה. דאו, מסגב מגיע לשמור גם עליו, כאילו יש פה חמישה ניב מסגבים על הפרקט. בן שימול מחדיב וסקוט תופס את הכדור כמו שחקן פוטבול. לוקאס עובר דרך קו הבסיס, ברגע האחרון מאתר את בן יעקב. 10 שניות לשעון ההתקפה. מסגב, חצי מרחק, מסגב. 6 נקודות לרכז שלי רוני נעריה. בן שימול. סורקין בא לחסום, דאו, עוד שלושה של דאו, וזה נכנס פעם נוספת, וקריס דאו חוצה את רף 20 הנקודות, שוויון 64-22 לקריס דאו. דני פרנקו משתולל כאן לידינו על הספסל, על הפוזיישן ההגנתי הקודם של נעריה, אבל זה כבר עיתון של אתמול, כי לוקאס זורק, ולוקאס מחטי, וזה נופל לידיים של נש, כדור חוזר, שביעי שלו. במשחק הערב, נש, קוסט טו קוסט, נכנס לבריין נש. גל גיליצקי יחזור בקרוב בעירוני נעריה, בזמן שחיפה עם ריצת 5-0 לוקחת את ההובלה, סקוט מחזיר וגם מראה לנו איזה שריר יד קדמית יש לו ביד ימין. שוב אנחנו בשוויון 66, פעם שלישית הערב שדויד סקוט מייצר סל ועבירה. בפעמיים הקודמות אגב הוא לא הצליח לקלוע את זריקת הבונוס. עכשיו הוא ינסה לקלוע לראשונה מקו העונשין. סקוט משלים מהלך של 3, עולה ל-11 נקודות. נעריה עם 5 שחקנים בספרות כפולות. העבירה הקודמת הייתה הרביעית של רומן סורקין, הוא יורד לספסל בשל כך. צ'וברביץ', חצי מרחק צ'וברביץ', לא פוגע. נש גם מול גליל, מול גלבוע גליל הוא היה הרבה יותר אסרטיבי ככל שהמשחק התקדם לבריין נש, ויכול להיות שזה גם מה שיקרה הערב. לוקאס, סל בעבירה של קיילי לוקאס. הוא היה מאוד מאופק לוקאס מאז שהתחילה המחצית השנייה, אבל יכול להיות שהוא מתעורר בדיוק בזמן מבחינתה של נעריה. לוקאס ינסה להשלים גם מהלך של 3, 15 נקודות יש לו עד עכשיו. הנה אלכסנדר חוזר, למרות 4 עבירותיו. רק החטאה אחת ללוקאס הערב מקו העונשין. עדיין רק החטאה אחת, נעריה בפלוס 2, 7 דקות ו-7 שניות עד לסיום המשחק הזה. מכבי חיפה מנסה להימלט מהפסד שני בדלה ספורט הליגה הבלקנית. נעריה רוצה ניצחון ראשון במשחקה הראשון. עדיין סמית צועד, מוחא כפיים, לא ברור למי, אולי לשופטים על שריקה נכונה.
עיבוד חמישי של דונטה. כמה נקודות יש לו לדונטה? 3. בוא נגיד בעדינות שכבר ראינו אותו בישראל מציג משחקים קצת יותר טובים. לוקאס רץ דרך החסימה של אלכסנדר. גילינסקי עד הסוף, כמעט עוד מעלה של סל ועבירה, אבל גילינסקי לא מצליח להשלים את החדירה הזו, ילך אל הקו בלי שתי זריקות. גל גילינסקי בעונה שעברה ברמת השרון בליגה הלאומית, בן 25 הבחור הזה שינסה לתקוע יתד בליגה הראשונה. הדור הראשון שלו לא מספיק טוב. השני בסדר לפחות מבחינת נעריה שנמצאת ביתרון של 3 נקודות. סמית דאו לסורקין מחוץ לקשת, רומן סורקין לא הערב שלו. ג'ו אלכסנדר מנסה ללכת על קו הבסיס, אסיסט נפלא לאופק בן יעקב. נעריה כל הערב מציגה יופי של משחק בין גבוהים, אם זה אלכסנדר, אם זה סקוט, אם זה בלוסום גיים. עכשיו גם בן יעקב מצטרף לחבורה המאושרת הזו, ועירוני נעריה ביתרון של 5 נקודות, ואיך אומרת הקלישאה, במשחק הזה כל כך צמוד זה הרבה. השאלה היא איך תגיב מכבי חיפה לפיגור הזה, איך יגיב דניאל סואנה. יש לו קריס דאו אחד שנמצא בערב נהדר של 22 נקודות, יש לו אבי בן שמעון עם 12, ולדז עם 12, אבל יותר מדי שחקנים מתחת לרמתם, בין אם זה סורקין, בין אם זה כמובן דונטה סמית. וכשסואני הסתכל על הסטטיסטיקה בסוף המשחק, היא עדיין לא סופית הסטטיסטיקה הזו, אבל כשהוא יראה את אחוזי העונשין של הקבוצה שלו הוא ימרוץ צעות. כרגע אנחנו עודים על 3 מ-14, שזה 21%. שימו לב אגב לחמישייה של עירוני נעריה כרגע, 3 שחקנים ששיחקו בעונה שעברה בליגה הלאומית, גם אור לאומי, גם גל גילינסקי וגם אופק בן יעקב. מכבי חיפה למיטב ידיעתי אף שחקן לשחק בליגה הלאומית בשנה שעברה, סורקין היה שם לפני שנתיים. דונטה סמית, אחד שיש לו תארים ולא משחקים בלאומית, אבל זה עוד עיבוד כדור של מכבי חיפה שבוודאי רצתה לחזור אחרת מפסק הזמן הזה. קני לוקאס לאומי לא מהסס, הכדור הזה לא נכנס, אבל אלכסנדר עם התיקון. בן יעקב לא מסתכל על הסל, לאומי פעם נוספת, עכשיו הוא יותר חופשי, גם עכשיו זה לא נכנס, אין עבירה של אלכסנדר על ולדז ובן שימו להתקפת המעבר. דאו, סמית, הכוונה הייתה טובה, הביצוע פחות, ותרשמו עוד איבוד כדור למכבי חיפה ולדונטה סמית, איבוד שישי שלו. לוקאס, כדור מגיע קצת דרדלה לגילינסקי, בן יעקב מרחוק, אופק בן יעקב עם 5 נקודות ברבע האחרון, ועירוני נעריה בפלוס 8, והאקס פקטור ברבע הזה אופק בן יעקב, גם בהגנה גם בהתקפה. עירוני נעריה
בעמדת ניצחון, הייתי אומר. אמנם יש הרבה מאוד זמן לשחק, אבל זה יתרון שלא היה לה מאז הרבע הראשון. והמצלמה לא בכדי הולכת לבחור הזה, לאופק בן יעקב. סיים את העונה שעברה כאן בן העריה, אחרי שהוא היה בגליל עליון בליגה הלאומית. לא הרבה לשחק, אולי השנה יקבל יותר קרדיט, לפחות בליגה הבלקנית אנחנו רואים שהוא משחק ומשחק לא רע בכלל. לוקאס בינתיים, מפיל את קריס דאו, קני לוקאס, ועירוני נעריה ביתרון, דו ספרתי, 78-68, הספסל של נעריה חוגג ומחייך כאילו המשחק הזה נגמר, אבל יש כאן עוד הרבה זמן לשחק. במחזור השני, בליגה הבלקנית של דלה ספורט, בית בית. ראינו קודם את הסטטיסטיקה של הרבע הזה, 16-7 לעירוני נעריה. דניאל סואנה שולח למערכה גם את מייקל בריסקר, עכשיו ההרכב קצת יותר נמוך, בלי צ'וברביץ', דאו לשלוש, לא נכנס לו, סוקין על הכדור החוזר, ורומן סוקין, אולי ככה ייכנס למשחק. ויותר משמעותי עבור מכבי חיפה בארבע דקות וקצת שנותרו כאן, 4-10 מהשדה לסוקין, לוקאס. הכל עובר דרכו בדקות האחרונות. לאומי עובר את ולדז, כדור נפלא לג'ו אלכסנדר שמגלגל את זה, אבל זה לא נכנס. ולדז. סורקי. דונטה סמית מולו, אופק בן יעקב. סמית הולך עם הגב, מאתר את דאו. ולדז, הטעיה אחת יפה. ולדז פוגע ומכבי חיפה עם ריצה של 5-0. המשחק הזה חי. חיפה חוזרת היטב מהטיימאוט. דני פרנקו עכשיו מקפיץ את בלוסום גיימר הספסל במקומו של גל גילינסקי. מעניין שדווין סקוט על הספסל בדקות המכריעות, אין לו בעיית עבירות. קני לוקאס. לשלוש לוקאס, לא טוב. אלכסנדר נלחם עם דונטה סמית. אבל הוא דורך על הקו. והכדור הזה יש של מכבי חיפה, שמוצאת לפתע את הקצב שלה. נכנסת למומנטום ברגעים הנכונים, מבחינתה. בריסקר. לסורקין, שוב סורקין, 7 שניות על שעון ההתקפה, דאו ינסה לחלץ את מכבי חיפה, תנועה יפה של דאו, אין לו את הסיומת, ולוקאס עובר את בריסקר, מהלך יפהפה של קיילין לוקאס, שמגיע ל-20 נקודות, ואחרי שאמרנו שהוא היה קצת מופק ברבע השלישי, לרבע האחרון הוא הגיע בגדול. דאו מסובב את לוקאס, עובר דרך ג'ו אלכסנדר, אבל מחתיק קריס דאו. לוקאס נתקל בסורקין, אלכסנדר לשלוש, ואלכסנדר פוגע. עירוני נעריה שוב בפלוס 10. ג'ו אלכסנדר עם 14 נקודות, 9 כדורים חוזרים.
אם נהריה מנצחת כאן, הוא ללא ספק אחד הגורמים המרכזיים. בינתיים בריסקר, עוד לאפ שמכבי חיפה מחתיאה, ונהריה מתחילה להריח את סוף המשחק ואת הניצחון. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות, בן יעקב לשלוש, מחתיא. ולדז על הריבאונד, חיפה צריכה לרוץ. עבירה של לוקאס, אבל נהריה ביצעה בסך הכל עבירה אחת ברבע הזה. בן שימון חוזר עכשיו. וקריס דאו יורד. סמית. ולדז. שוב מחוץ לקשת ולדז. הפעם זה לא מספיק טוב. עם התיקון זה סורקין. חיפה עוד בחיים, רק מינוס 8. סורקין מגיע ל-11 אגב. לוקאס, הכדור כל הזמן בידיים שלו, אלכסנדר. הולך עם הרבה כוח, אלכסנדר לא מצליח לסיים. חיפה ממהרת. בריסקר. איזה שחרור כדור מהיר של מייקל בריסקר. בפעם נוספת, אנחנו רק בחמש הפרש לנהריה. דני פרנקו לוקח פסק זמן. 72 שניות נותרו לשחק כאן כדורסל. מייקל בריסקר עם הנקודה השישית שלו. מלחיץ במשהו את הקבוצה שאנחנו רואים אותה כאן בתמונה, את עירוני נהריה. כבר הובילה פעמיים בעשר. פעמיים ראתה את היתרון שלה מקוזז בחצי. אבל עדיין הכדור שלה, 5 נקודות זה הרבה. וסל במהלך הזה בהחלט יקרב אותה לעדר המטרה שלה. אולי לניצחון בכורה בעונת 2020-2021 בליגה הבלקנית. מכבי חיפה תלחץ על כל המגרש. משגב, לוקאס, לאומי, בלוסום גיים ואלכסנדר בחמישייה של דני פרנקו. סואנה שולח את בריסקר, דאו, ולדז, סמית וסורקין. משגב חוזר, פרנקו רוצה את מובילי הכדור האיכותיים ביותר שלו על הפרקט כרגע. לוקאס, פרנקו צועק לחכות, לחכות, רוצה פוזשן ארוך. לוקאס. 4 שניות על שון ההתקפה, לוקאס לבלוסום גיים, זריקה טובה של בלוסום גיים, אבל הוא מחטיא, וזה נופל לידיים של סמית. מכבי חיפה צריכה נקודות עכשיו. דונטה מאתר את סורקין בדלת האחורית, אבל סורקין מחטיא את הלאפ הזה, ואם חיפה תפסיד, היא בוודאי תבכה 3-4 לאפים שהיא החטיאה כאן בדקות האחרונות. בריסקר מבצע את העבירה הזו, אבל עדיין לא יהיו זריקות עבור עירוני נהריה, כי זו הרביעית הקבוצתית. קלין לוקאס, שוב חיפה לוחץ את כל המגרש. משגב, דני פרנקו מבקש ממנו תשאיר את הכדור. נהריה אוכלת את השעון ומשיגה את מה שהיא רוצה. גם בזבז השניות, וגם קלין לוקאס על הקו, הערב הוא עם 7-8 מהטווח הזה.
בזמן שקני לוקאס על הקו, דני פרנקו לוקח את יתר ארבעת השחקנים של עירוני נהריה לאיזשהו תדרוך אחרון. לוקאס, הראשונה נכנסת, לוקאס עם 21. השנייה בחוץ. 6 לנהריה. חיפה צריכה משהו מהיר עכשיו. הזריקה של דונטה מהירה, אבל הכדור לא נכנס. זה נופל לידיים של לוקאס, ועירוני נהריה בדרך הבטוחה לניצחון. ג'ו אלכסדר נחסם שם בידי דונטה סמית. עבירה. 4 שניות ושתי עשיריות על השעון. זהות המנצחת כבר ברור מעל לכל ספק. אלא אם יקרה כאן איזשהו נס שבאמת קשה לראות איך הוא קורה, עירוני נהריה לא תנצח את המשחק הזה. ג'ו אלכסדר על הקו, אמרנו אלכסדר במשחק נהדר של 14 נקודות ותשעה כדורים חוזרים, משחק 7 דקות ברבע האחרון עם 4 עבירות וזה לא מפריע לו. אלכסדר עם הראשונה בפנים. דני פרנקו עוד אומר לשחקנים שלו שיש לו עבירה לתת. ההפרשים כאן חשובים. חשוב לזכור את זה, לכן נהריה לא תיתן כאן סל קל. בן שימול. עבירה, בזריקה. על אבי בן שימול. אז המשחק הזה עדיין לא הסתיים, למרות ששמענו את הבאזר. דני פרנקו מאוד מתוסכל מהשריקה הזאת. לא צריך קורא שפתיים מיומן כדי להבין מה אמר דני פרנקו עכשיו. דני פרנקו כועס על השחקנים שלו. על זה שיש עבירות לתת, אבל בכל זאת העבירה שנעשתה הייתה במהלך של זריקה. אחרי השלוש הזריקות של אבי בן שימול, כשאת הראשונה הוא מכתיב, וזה לא מפתיע אותנו בגלל האחוזים של מכבי חיפה הערב, יוותרו 4 עשיריות. אז הנה בן שימול קולע. מכבי חיפה הערב עם 4-17 מהקו. בן שימול קולע פעמיים, אבל זהות המנצחת לא משתנה. עירוני נהריה 86, מכבי חיפה 80, במסגרת המחזור השני של הליגה הבלקנית דלה ספורט. עבור מכבי חיפה זה הפסד שני בשני משחקים, עבור האיש שבתמונה ועבור עירוני נהריה זה ניצחון ראשון במשחק הראשון. וביום שלישי תגיע עירוני נהריה למשחק מול גלבוע, לקרב על רשות הבית, לפחות בסיבוב הראשון בבית מספר 2 של האזור הישראלי בליגה הבלקנית. אז עירוני נהריה נהנתה ערב מערב נהדר של קלי לוקאס, שמסיים עם 21 נקודות, 16 לג'ו אלכסדר, 16 גם לג'רון בלוסום גיים, אבל לא פחות חשוב, 5 שחקנים בספרות כפולות. בצד השני, קריס דאו עם 22, אבל השם הכי משמעותי מבחינת מכבי חיפה הוא השם שלא מופיע כאן, וזה השם של דונטה סמית, שקולע 3 נקודות בלבד, הוא מאבד כמות כפולה של כדורים, 6 עיבודים הוא מסיים. אז אנחנו גם עם התמונות הללו מסיימים כאן את השידור. אני הייתי אומרים מהניים, תודה רבה לכם, ושיהיה המשך צפייה מהניים.